שלום לכולם. התמונה שאתם רואים כאן מצולמת בחאן האירועים שבכפר נבון. כפר נבון ממוקם בצפון הנגב, ממש ממש לא רחוק מבית קמה, משדרות, מנתיבות, באזור שמורת הטבע ביתרונות רוחמה, שבצפון הנגב ככה שעה מתל אביב. החאן הזה מיועד לאירועים, ובמקרה הזה מה שאתם רואים בתמונה זה אירוע של קבוצה שהמדריך שכר את החאן למספר שעות, כולל ארוחת בוקר וסדנה במקום. יש בריכה במקום, יש שם משתלה הידרופונית, ומיד שיוצאים מהחלק האחורי של החאן, שאנחנו רואים בחלק האחורי של התמונה, אנחנו כבר נמצאים בתוך שמורת ביתרונות רוחמה, בשביל שמוביל לכל הפרדסים ולאזור השבילים שבהם פורחות הרקפות הכלניות במהלך החורף. החאן הזה הוא מקום מושלם להשכרה למדריכים מסוגים שונים, ככה שאם אתם רוצים להעביר פעילות במקום בטבע, במקום שקט, במקום רגוע, עם שירות מצוין, עם קייטרינג שאפשר להזמין, אתם מוזמנים לפנות אלינו ואנחנו נשמח לסייע לכם. שיהיה לכם יום נעים ולהתראות.